בסדר. צד השני. תמיד מימין. טוב, צהריים טובים לכם. אז באמת, שאול מרידור הציף אותנו בנתונים, לא נחזור על הדברים, מהבוקר אנחנו גם מדברים על הנושא הזה. אולי רק הערה שהכותרת הזאת של מיעוטים בישראל היא כבר הופכת להיות פחות מדויקת, כי אני לא אדבר על העתיד, אני מדבר על זה שהיום יש לנו בשנת 2017 אחוז תלמידים בחינוך החרדי שעומד על 22% ואחוז התלמידים בחינוך הערבי על 24%. אנחנו מדברים פה על שבטים, על מגזרים ולא על מיעוטים, זאת אומרת זה כבר חלקים הולכים וגדלים. ואני רוצה עכשיו שנשמע מה שנקרא את קולות, את קולות המגזרים האלה ולא רק את הכלכלנים. אני אתחיל איתך, חברת הכנסת עומר ינקלביץ' ממפלגת כחול לבן, בעבר גם ניהלת, הקמת את עמותת רק התחלנו לקידום אומנים בציבור החרדי ויוזמות נוספות שם. אני רוצה לשאול אותך, בהקשר של דובר פה עכשיו על השכלה בציבור החרדי, את תומכת בלימודים בהפרדה, במתן אפשרות ללמוד בהפרדה באקדמיה לציבור חרדי, את בעצמך, נכון, בוגרת של מסלול כזה, ואחת השאלות הנשאלות היא, אוקיי, מה אחר כך? מגיעים לעולם התעסוקה, האם ניצור בועות נפרדות גם בתוך עולם התעסוקה? או במילים אחרות, האם יש סיכוי להשתלבות, נגיד ככה, חברתית, ולא רק בעולם התעסוקה, אלא בכלל, בעולם התעסוקה במובן של להתערבב בעולם התעסוקה ולא ליצור מסגרות נפרדות בציבור החרדי? טוב, אז תודה רבה על הבמה, תודה רבה על השאלה ועל ההזדמנות. אני חושבת שהדיון שלנו הוא דיון של כור היתוך או שילוב. זה בעצם ליבת הנושא. בוודאי שרוצים להשתלב. השילוב הוא מאוד משמעותי, אבל השאלה אם זה שילוב או שינוי. התהליך, אנחנו מעולם לא ראינו שאחרי לימודים באקדמיה, האנשים אחר כך למדו במסגרות, התעסקו בעיסוקים נפרדים. גם לא דרך אגב, באוכלוסייה הרדיקלית שלומדת בבני ברק עצמה, אנשים אחר כך יוצאים לעבוד בחברה מעורבת. הסיפור הוא פה לא לייצר שינוי בחברה. החברה החרדית רוצה להשתלב ולהישאר אותנטית ואתנית כמו שהיא, וזה יפה. זה יפה דרך אגב לגבי כל המיעוטים שקיימים בחברה הישראלית. אנחנו רוצים לייצר פה חברה שיש בה מגוון דעות ואת היופי שבמיעוטים השונים שבה. הרצון לעתים לייצר קור איתוך מסוים, לבוא ולהגיד אתם תשתנו ותהיו כמונו, מייצר בסופו של דבר את הישראלי החדש. ופה החברה החרדית אומרת את זה אני לא חפץ להיות חלק מהסיפור הזה. אני כן רוצה להשתלב, וחשוב לי ללמוד כדי להיות חלק. אנחנו רואים שבסוף האינטרס הלאומי של החברה הישראלית זה שאנשים ישולבו, אנשים חרדים דרך אגב, שהם יצרנים, ואתה יודע, חלק, בעיניי חלק מהשיח, צריכים להתחיל להתייחס למיעוטים באופן כללי, לא כאל יצורים שצריך להסתכל עליהם כאל אפליה מתקנת. יושבת פה דוסית מחמד ויושב פה בן מיעוטים מחמד, ופה אני חושבת שפה הבעייתיות שלנו, אנחנו צריכים להתחיל להתייחס לאנשים האלה כאל אנשים יצרנים, אפקטיביים, יצאו, למדו, הם חלק מאוד משמעותי בחברה הישראלית. אנחנו לא עושים להם טובה, אנחנו עושים לנו כחברה. ודאי, אבל לשאלתי, האם את רואה יצירת מקומות תעסוקה נפרדים לציבור חרדי כדי לפתור את העניין? אף אחד מעולם לא דיבר על מקומות תעסוקה נפרדים. הרבנים בסופו של דבר היו צריכים לייצר איזשהו קו אדום. הם אמרו לימודים נפרדים, כי בחורה שיצאה ממסגרת, או לחילופין בחור שיצאה ממסגרת סגורה, ההשתלבות היא השתלבות שצריכה להיעשות בצורה מאוד מאוד קפדנית. אחרי התואר הראשון הם יוצאים ויוצאים לעבודה, וברוך השם הם יצרנים בחברה. דרך אגב, אני עוד פעם אומרת, אני גם לא רואה שבחורה שלמדה בבני ברק ולא באקדמיה, היא עובדת אך ורק בעבודה נפרדת. בסוף מעולם לא היה, אתה יודע, זה אפילו לא דבר שעלה אי פעם על השיח. היה צריך לייצר איזה שהם קווים אדומים, והקווים האדומים הם לימודים. בגלל האינטראקציה יש לא מעט סיבות. אבל אחרי שהם לומדים, הם משתלבים בחברה, והם חלק יצרני בחברה.
וזה בעצם האינטרס הלאומי שלנו לראות אותם יצרנים בחברה. ואני כן רוצה לומר שההתייחסות שלנו אליהם כאנשי מקצוע תביא אותנו לנקודת מבט, אני חושבת, הרבה יותר ערכית בחברה, בחברה הכללית. וכן חשוב לי לומר שהחברה בחברה החרדית מעולם לא מנסים, אפרופו השאלה שלך על ההפרדה, זו נקודה שחשוב לי לציין, הם לא באים ואומרים, אנחנו רוצים לשנות את החברה הכללית, אנחנו רוצים שאתם תלמדו נפרד. הם בסך הכל אומרים, תנו לנו בבקשה, בדחילו ורחימו, להפוך להיות חלק מהחברה, על ידי זה שתאפשרו לנו, תנו לנו כלים, תעניקו לנו להיות יצרנים מספיק בחברה, ורק כדי להשלים, אני רואה שאתה רוצה להתקדם, אבל רק כדי להשלים, אני רוצה לומר שכשאנחנו נכנסים לשיח הזה, אנחנו בסוף נותנים המון כוח לקצוות הרדיקליים. הן בצד החרדי והן בצד הכללי, כי בסוף רוב המיינסטרים בציבור הכללי ובציבור החרדי מבין שההשתלבות היא חשובה ומבין שהלימודים, הענקת הכלים לחברות המיעוטים באשר הן, זה דבר מבורך. וכשאנחנו נכנסים לשיח הזה, אנחנו לעתים מאבדים את הדקות שבסופו של דבר אנחנו מדברים אותו דבר, יש לנו הרבה יותר מהמאחד מאשר המפריד, ואנחנו נותנים המון כוח לחברה הרדיקלית, וזה חבל בעיניי. תודה רבה. עורך דין סעדה, קצת נגיד על הקרדיט שלך, אתה כיום מנהל תיקים בארגון מעוז, אחראי על החברה הערבית בארגון, ייסדת וניהלת את מיזם קהילות בטוחות למיגור הפשיעה והאלימות ביישובים הערבים, ועמדת בראש מדור לקידום סטודנטים ערבים בהתאחדות הסטודנטים וחבר בוועדת הוות"ת. אני רוצה לשאול אותך, יש פה בעצם בסיפור של ההשתלבות של החברה הערבית בחברה הכללית, נגיד ככה, שני מופעים, נגיד ככה, יש התקדמות מסוימת, לא אולי מספקת בתחום התעסוקה וההשכלה, ומצד שני יש מתח לאומי, בוא נשים את הדברים על השולחן, והשאלה היא, האם אפשר לדבר על ההשתלבות בלי להתייחס לנושא הזהות? זאת אומרת, יש גם נושא זהותי בסיפור של החברה הערבית והחברה הישראלית, לא רק משהו טכני של שילוב בתעסוקה. טוב, מרחבה, צהריים טובים לכולם. תודה באמת על ההזמנה להשתתף בוועידה. ועידה חשובה בעיניי, ובציפייה שבוועידה הבאה לפחות יהיו יותר דוברים ערבים ולא רק לדבר על ערבים, אבל אני זכיתי. וכדי למסגר את השיחה אני רוצה לשים רק שתי הנחות יסוד כדי שאני אענה לך, ובדיוק מה שדיבר עליו ראש אגף תקציבים, לפני 10 שנים המגמה הזאת התחילה, בדיוק ב-2010, ויש לכך סיבה. הדבר הראשון שכל השיח של קור ההיתוך, ואני מאוד מסכים עם חברת הכנסת, הוא פשוט דיון, לי כערבי, אני פוגש אותו מזווית קצת אחרת. ואני אטען את זה ככה, וזה לא עניין של ימין ושמאל. המשפט הזה נאמר לפחות בשעתיים האחרונות כמה פעמים מעל הבמה הזאת, אני אשתמש בו שוב. מדינת ישראל תמיד התייחסה לאזרחים הערבים שהיא בטוחה בשני כלים במקביל, הכלה והדרה. והכלה, הכלי הזה פותח, כלי ההכלה השתמשה בו כדי לשמור על ביטחון המדינה היהודית, וכלי ההדרה השתמשה בו כל הזמן על מנת לשמור על האומה היהודית. נכון? וזה דבר אחד לשם ההמשגה, איך שאני רואה את הדברים. הדבר השני בא ואומר שלמה בעצם זה קורה? למה היום אנחנו מדברים בשאלת ההשתלבות של אוכלוסיות מגוונות, בטח הערבים והחרדים, ואני אביא קצת את המטען הזהותי גם לסיפור הזה. א', זה קורה כי יש אינטרס משותף. בוא נשים את הדברים על השולחן. כשבאגף תקציבים בשנת 2007 התחילו לראות תחזיות כלכליות לעתיד, הם הבינו שעתידת הצמיחה הכלכלית של ישראל, כפי שראינו בשקף לפני כמה דקות, היא לא מזהירה במיוחד, כל עוד יש שתי אוכלוסיות לא משולבות בשוק התעסוקה. וכדי לשלב אותם, הממשלה גם יצאה לחקור אותם, ובא אז דוח ה-OECD בשלהי 2010, ומשם הכל מתחיל. עכשיו אני אגיד את זה ככה. עבור החברה הערבית כיום הסיפור של להשתלב בשוק התעסוקה ובהשכלה הגבוהה הוא גם הזדמנות ונקודת אינטרס שהחברה הערבית בגדול מאוד מתחברת אליו. אממה, אתה שוחה או חי במציאות שיש בה מגמות סותרות ומסרים סותרים כל הזמן. מצד אחד, הממשלה, ואני אתייחס לממשלת 2015, הממשלה הכי ימנית כרגע, בוא נראה מה יהיה, אבל הממשלה הכי ימנית ביחס לאוכלוסייה הערבית ובכלל בישראל, קיבלה את ההחלטה הגרנדיוזית ביותר, חסרת התקדים, מבחינת הקצאת משאבים עבור שילובם של האוכלוסייה הערבית, 922. במקביל לזה,
יום יום אנחנו שומעים דה-לגיטימציה בזירה הפוליטית, וזה המובנים של ההדרה. עכשיו, אני בתור ערבי, אפשר לדרוש ממני להשתלב, ואני אשמח מאוד, אבל אני לא אסכים אף פעם גם להשאיר את הזהות שלי מבחוץ. בשיחה עם ימנים ליברליים אין שום בעיה, כל עוד אנחנו מדברים במרחב האזרחי, וכל פעם שאנחנו מגיעים לשיחת הזכויות הקולקטיביסטיות, במובן הקבוצתיות, שם בעצם נותר המטען. אני אטען לפחות שהמגמה, ותמיד, אני אגיד רק נקודה אחרונה, תמיד בודקים את הסיפור של הזדהות הערבים בישראל, זהותם של הערבים בישראל ביחס לממסד. מה מתקף את הממסד ומה פחות את הממסד. בסדר? יש דיון הדמוקרטיה בישראל הוא פנים יהודי, הוא לא קשור לערבים בינתיים. ואני רוצה לטעון ולהזמין גם את הקהל וגם את חברי הבמה הזאת, לבוא ולבדוק לפחות את הסיפור הזהותי בתוך החברה הערבית, גם בתוך איך התהליכים קורים בתוך החברה הערבית ללא קשר לממסד. ברור שחלק מהזהות הלאומית שמתחזקת, אגב, בעשור האחרון, הדור השלישי של הערבים בישראל, הוא דור הרבה יותר מחובר לזהות הלאומית שלי, ערבית-פלסטינית גם, לא רק ערבית. בצד שני, היא גם הזהות האזרחית שלו כאזרח במדינת ישראל, היא מאוד מאוד מתחזקת ואנחנו מאוד תופסים אותה. אני טוען לפחות שאני אזרח מצוין למדינת ישראל, ולא רק בגדי שאני משלם מיסים ושומר חוק, אלא כי אני עמל יום ולילה על חוסנה החברתי וכלכלי של מדינת ישראל איתך ועם עוד שותפים אחרים, ואני חושב שזה מאפשר לי כל עוד אני גם מחזיק את הזהות שלי. אבל משהו בקצרה בהקשר הזה, אי אפשר למלט מהנציגות הפוליטית של החברה הערבית, שיש תחושה הרבה פעמים שלא בטוח, לפחות בתחושה אולי של החברה הכללית, שהיא באמת מקדמת השתלבות בהתנהלות הפוליטית שלה. בוא, אני אגיד את זה בשני דברים. הדבר הראשון, לפחות אפשר להצביע שיש מגמה, גם מגמת שינוי בקרב המנהיגות הפוליטית הערבית, באיך שהיא מתייחסת למה שנקרא השותפות. אני לא אוהב את המילה שיתוף פעולה, ואני מגיע מהמאבק בפשיעה ואלימות, וזה המונח הכי שנוא עליי כשהמשטרה משתמשת פה לפחות. אני רואה שיש נקודות חיבור, ויש היום נכונות יותר ויותר לשותפות עם הממשלה ועם גורמים מוסדיים על מנת להתקדם ולהוביל, וכולנו נצמח לעתיד טוב יותר. בצד השני, אני חושב שהחברה הערבית כל פעם מעבירה מסר מאוד מאוד דומה, אבל שוב, צריך להסתכל על החברה הערבית, לא עד כמה היא הפכה להיות דומה לחברה היהודית. אני רוצה לפחות לראות דיון על האם החברה הערבית בצל המגע עם היהודים הפכה להיות יותר דמוקרטית. זה מעניין אותי, וזאת שאלה פנים ערבית. אבל לא להגיד שהיא למשל, או מה מעמד האישה באמת בתוך החברה הערבית, ולא לבדוק אותה ולהקביל אותה, האם היא הפכה להיות יותר דומה לחברה הישראלית. שיעור הילודה יותר נמוך, אז נכון, אנחנו והאשכנזים יולדים אותו דבר בגדול, בסדר? אז זה לא המופע שהוא באמת. ולכן אני חושב שגם המנהיגות הפוליטית והחברה הערבית מעבירה את המסר. 80% הצבעה מתוך המצביעים הערבים, 80% הצביעו לראשונה המשותפת, 88% הצביעו למשותפת לראשונה 2015. אני חושב שזה מסר ברמה הפוליטית מאוד מאוד ברור. יש תפקיד למנהיגות הפוליטית שאנחנו שולחים לכנסת. אני טוען שחלק מהבעיה של החברה הערבית שהיא התפרקה ממנגנונים פוליטיים אחרים שהם פנימיים, שצריכים להיות שם יותר חזקים ויותר דינמיים ודומיננטיים, והיום הם פחות קיימים. תודה. אורי יקיר, אתה אפשר בהחלט. אתה יועץ ראש העיר, אנחנו בירושלים, ראש עיריית ירושלים לענייני מזרח ירושלים, ואני רוצה לשאול אותך בהקשר הזה, שאנחנו מדברים על מזרח ירושלים, אנחנו מכירים שזה אחת הסוגיות המרכזיות שמתמודדים איתה בעירייה, המצב של השכונות במזרח מול המערב העיר, ובאמת האתגר המרכזי, אני חושב, מעבר לתשתיות וחינוך ותעסוקה, זה יצירת אמון בין העירייה לתושבים. אז באמת אני אשמח לשמוע ככה בקצרה מה אתם עושים בתחום הזה של צעדים, נגיד בוני אמון, נגיד ככה, בין האוכלוסייה הזאת לבין ההנהגה של עיריית ירושלים. טוב, אז קודם באמת שלום לכולם, ואין ספק שנגעת בנקודה שהיא הבסיס. אם אנחנו רוצים בכלל לעשות משהו, אני יכול לומר שפעם ראשונה מעבר ל-922 יש גם ב-3790 החלטת ממשלה ששמה 2.1 מיליארד שקל במזרח ירושלים, תוכנית חומש, ולמעשה החוכמה שלנו זה להצליח לאסוף כביכול את הכסף מהרצפה ולממש אותו. אי אפשר לממש שום דבר היום במזרח ירושלים אחרי 52 שנה של מ-67, שלאט לאט בנינו את החוסר אמון עם האוכלוסייה לצערי, אבל אני חושב שמאז שהתחלף ראש עיר, שפעם ראשונה, ואני אומר באמת ראש עיר היום, בפעם הראשונה מסתכל על אזרחי, על תושבי מזרח ירושלים ואומר אתם שווים בין שווים, כל מה שמעניין אותי זה רק דבר אחד, לתת לכם את השירותים
העירוניים שאני כעירייה צריך לתת, מתוך תפיסה נרחבת, כמו שאמר פה לפנינו שאול מרידור, את הצורך הלאומי לשלב את האוכלוסייה הזאת. הדברים בסופו של דבר נקבעים רק במעשים. אני לא יכול לדבר למזרח ירושלים לא בשפה שלהם, ולכן חרטנו על דגלנו בראש ובראשונה, מיד עם התחלת העבודה שלנו, קודם כל לעשות תוצאות בשטח. אתן שתי דוגמאות שהן חשובות לי לשים פה על השולחן, כדי שתבינו במה מדובר, שזה דברים כביכול קטנים, אבל שעבור האוכלוסייה זה דברים גדולים מאוד. בירושלים, מי שלא מכיר, היה כל הזבל שפינו מהעיר העתיקה, תמיד פונה למקום שנקרא שוק הכבשים. שוק הכבשים זה נמצא בפינה הצפון-מזרחית של העיר העתיקה מבחוץ, טדי קולקוט בזמנו לפני 46 שנה. לשם הפינו את הזבל, היה שם מצבור ענק, זה ליד בית הקברות המוסלמי, יש שם עוד איזה אנדרטה של הירדנים. שם בשיטתיות כל יום היו מעבירים את הזבל, ומשם משנים אותו לאתרות. תארו לכם שאתם רוצים לעשות סובב העיר העתיקה, ונתקלים בערימות של אשפה. מדינת ישראל לקחה על עצמה את האחריות, כבר לפני כמה שנים בנתה תחנת מעבר חדשה כדי לפנות לשם בצורה, גם מבחינת איכות הסביבה וכל מה שנדרש היום בשנת 2020 במדינה, את ההשפעה, אבל במשך 7 שנים לא הצליחו לפנות את הדבר הזה מבחינה בירוקרטית, היה שם המון המון קשיים מבחינת בעלויות על הקרקע. אנחנו שהבנו שזה משהו מאוד מאוד משמעותי עבור התושבים של מזרח ירושלים, קיבלנו החלטה להסיר את החסם הזה. בתור עורך דין, אתה יודע שתמיד עורכי דין יודעים גם למצוא את הפתרונות, לא רק את הבעיות. מצאנו את הפתרון המשפטי איך לעשות את זה, ותוך חודש מרגע שאנחנו נכנסנו לתפקיד שם, אנחנו פינינו את הדבר הזה. דבר שני שראינו לנכון, 15 שנה תושבי ואדי ג'וז, שכונה במזרח ירושלים, מתחננים שאיזה שביל אפר, כביש אפר, יסלל כדי שיהיה להם ציר תנועה רוחבי שיפתח להם את התנועה ויקל עליהם את הפקקים שיש שם בצורה נוראית. חבר'ה, מדובר בסך הכל סדר גודל של 1.5 מיליון שקל, תקציב עירת ירושלים הוא כמה מיליארדים, אני אגלה לכם סוד. לא אמרנו להם כלום, אבל אחרי שבועיים הם ראו טרקטור בשטח שבא והתחיל לעשות את הכביש הזה. מאז אנחנו מבינים ורואים איך האוכלוסייה עכשיו באה ואומרת, אוקיי, השתנו דברים, בוא עכשיו אנחנו נסתכל קדימה, מה היעדים האמיתיים שלנו? והיעדים האמיתיים שלנו הם חד משמעי, ואני אומר את זה, לשלב את החברה, אבל אני קצת טיפה, סליחה שאני חולק עלייך טיפה, כי אני מסתכל בצורה אחרת. חבר'ה, אנחנו לא יכולים להכריח לא את החרדים ולא את האוכלוסייה במזרח ירושלים, ובכלל את האוכלוסיות המיעוט במדינת ישראל, להתנהג כמו האוכלוסיות הכלליות. אני חושב שאם אנחנו רוצים להגיע לתוצאות, זה צריך לבוא בתהליך. בראש ובראשונה אני יודע שאם אני לא אפתח מספיק מקומות תעסוקה במזרח ירושלים, אני לא יכול לצפות שהאישה הערבית, שכיום רק 26% עובדת, אני לא יכול להגיע ל-40%, שזה כרגע המדד המיידי שלי, להשוות לכמות האנשים במגזר הערבי במדינת ישראל. לא אוכל לעשות את זה. אם אני אגיד להם שהם צריכים ללמוד בכיתה ביחד עם יהודים, או לא אתן להם את כל מה שהם צריכים כדי שהם יאמינו שאנחנו לא מנסים לשנות אותם, אלא לשלב אותם, לתת להם תקווה, אנחנו לא נצליח. למה אתה חולק עליי? זה בדיוק כמו שאמרתי. לא, כי אני אומר שגם במקומות התעסוקה מבחינתי זה בסדר גמור שנשים חרדיות יעבדו לבד. אני מקבל את זה, לא אכפת לי. אני אומר את זה בצורה הכי אמיתית. מדינת ישראל כרגע זקוקה לזה. אין לנו את הפריבילגיה כרגע לבוא עם כל הקושי וכל הרצון שגם נשים חרדיות יכנסו. יש לי משפחה בבני, גלי לחסות, שבוע שעבר בדיוק דיברתי עם בדודה שלי שהיא עברה הכשרה של הייטק, והיא מרוויחה היום סכום יפה מאוד, והיא עובדת בחברה שהן רק נשים חרדיות, ואני יודע שאם זה לא יהיה ככה, היא אומרת לי, בשנייה, שזה לא יהיה ככה, בשנייה שברבע לארבע אני לא יכולה לשים את העת וללכת לילדים, אני לא אעבוד. אז זה בגלל התנאים, אבל לא בגלל זה שהיא רוצה לעבוד בחברה. בואו, אנחנו עוד נחזור גם לחרדים, אבל קצת קפץ, נחזור לתפקיד שלך, בכל זאת נחזיר אותך למזרח ירושלים. בקצרה, גם משהו שדומה ששאלתי גם את רסול, איך באמת נמנעים מלהפוך סוגיה מוניציפלית לסוגיה לאומית? כך למשל את סוגיית עכשיו שנמצאת באקטואליה, הריסת הבתים בעיסאוויה. זאת אומרת, יש לכם פה על כל דבר שהוא לכאורה מוניציפלי, יכול להיות הרבה פעמים חבית חומר נפץ בבית לאומי. אז עיסאוויה באמת זה שכונה שכרגע נמצאת בכותרות, ואני יכול לומר שאנחנו כעירייה, לפחות אני כיועץ ראשר, נמצא לפחות פעם בשבוע בזמן האחרון בתוך הכפר, בתוך השכונה, מדבר עם האנשים,
ואני מעביר להם מסר אחד, או שאתם תסתכלו כל הזמן 99% מהזמן על מה הבעיות, ואז יהיה לכם אפילו טיפה אנרגיה לחשוב איך אנחנו מקדמים את הכפר, או שאתם תשימו את הבעיות בצד, כי המוטו שלי אומר, איפה שאני יכול להשפיע, אני אשפיע איפה שלא לא. היום יש להם פרטנר בעירייה, ולדוגמה אני אתן לך מספר ממש מצומצם של דברים. כביש טבעת בישוויה, כביש שצריך כבר המון שנים לסלול אותו, מה לעשות במזרח ירושלים לצערי יש המון המון בנייה בלתי חוקית. אני יכול כעירייה לבוא ולומר, אני עובד רק לפי החוק, אני אבוא עכשיו ארוס 20 בתים, אני אעשה להם את הכביש הכי טוב בעולם, בסופו של דבר אני לא, אלי לא כביש, יהיה לי רק אינטיפאדה מהכפר, אני לא ארוויח את האמון של האנשים, אפרופו מה שהתחלנו לדבר בהתחלה. אני כן יכול לייצר כביש ולבוא להגיד לאנשים, תקשיבו, במקביל אני עושה תוכנית מיתר, בואו עכשיו אתם תחליטו, את הבתים שאפשר להכשיר אתם תכשירו, איפה שצריך להרוס אנחנו נהרוס, כי הם מבינים, אבל הם מבינים הפעם הראשונה שאני רוצה איכות חיים, שאם אני הורס בית זה בשביל לבנות בית ספר, אם אני הורס בית זה בשביל לעשות כביש, כן. או גינה כמו שצריך. אז זה מחזיר אותנו באמת לעניין של האמון. אני רוצה לעבור אליך, עורך דין הרב יהושע פפר, אתה מנהל את המחלקה החרדית בקרן תקווה, וגם עורך ראשי של כתב העת צריך עיון. קראתי מאמר שלך ודיברתי איתך גם קודם, אני יודע שאתה טוען שהציבור החרדי ברובו לא תופס את עצמו כקבוצת מיעוט. זו אמירה שאתה חוזר עליה, שנלחמת על זכויותיה. זאת אומרת, התפיסה שלו היא לא של קבוצת מיעוט. מצד שני, גם אתה מסכים שיש תפיסה של התבדלות כאידיאולוגיה. זאת אומרת, יש איזה מרכיב מתבדל במה שנקרא בילט אין בתוך התפיסה החרדית. אז איך באמת אפשר לשלב את שתי התפיסות האלה במבט עתיד? טוב, שאלה מצוינת. קודם כל, תודה רבה של לכולם כאן ולך על ההזדמנות להיות פה. הייתי אומר, תראה, זו שאלה מורכבת וזה כל התורה ככה, הרגל אחת זה קשה ובחמש דקות זה עוד יותר קשה, אני אשתדל. אז תראו, מצד אחד, אני באמת חושב שזו גם הסתכלות נכונה. הציבור החרדי לא נכון לקרוא לו מיעוט. הוא לא מיעוט במובן, כמו שאמר חבר כנסת גפני הבוקר, הוא ניסה לקדם את הרעיון של אפליה מתקנת לציבור החרדי, אמרו לו, אתה לא מגזר, סליחה, אתה לא מין, ואתה לא גזע, ואתה לא דת, אז מה פתאום אפליה מתקנת? ובמובן רחב זה נכון, כלומר, הרעיון הזה של החברה החרדית בתור מיעוט, זה חוטא להגדרה עצמית של האדם החרדי שמרגיש את עצמו חלק מעם ישראל, חלק גם ממדינת ישראל. תודה, ויש פה מתח, אני לא אומר שאין פה מתח, קודם כל בהגדרה עצמית, האדם החרדי הוא שם, אין לך מבצע צבאי או כל דבר במדינה שמצליח, הייתי אומר אפילו על הספורט, אם היינו מצליחים בספורט, גם שם החרדים היו מתקעים מזה, אם היו חשופים ואם היינו מצליחים בספורט, אז באמת היו מתקעים בזה ורואים את עצמם חלק ממה שקורה פה, זה דבר קל וחומר, כאשר מדבר על הצעירים החרדים שגדלים לתוך מציאות מאוד ישראלית, אפילו תרבותית שחודרת והולכת וחודרת לתוך העולם החרדי, הדבר הזה רק מגביר את תחושת ההשתייכות ושוללת יותר ויותר את ההגדרה הזאת בתור מיעוט. מהצד השני, כמו שאתה אומר נכון, יש את העניין של ההתבדלות. ההתבדלות זה לא התבדלות לאומית, זה לא התבדלות אתנית, אנחנו לא קבוצה אתנית ולא קבוצה, לא גזע אחר ולא משהו כזה, אלא זאת האסטרטגיה. כלומר, הציבור החרדי בקום המדינה קיבל על עצמו אסטרטגיה של התבדלות כדי לקיים לעצמו את האורחות החיים שהוא רוצה לדבוק בהם, את התפיסות הדתיות שהוא רוצה לדבוק בהם, את ההתבדלות התרבותית שהוא לא רוצה להיות חלק מהתרבות הכללית של המדינה. עכשיו, זו אסטרטגיה, ולדעתי היא גם הוכיחה את עצמה. היא אסטרטגיה שעבדה די טוב, והמציאות מוכיחה על כך שהיא עבדה טוב, אבל היא גם גבתה מחיר, והמחיר של האסטרטגיה הזאת, ואני עדיין חושב שזו החלטה נכונה, אבל המחיר זה באמת הריחוק במובן הרעיוני, במובן גם הגיאוגרפי, במובן העם ישראלי של המגזר החרדי, ציבור החרדי, משאר האוכלוסייה, וזה בא לידי ביטוי במילה שבעיניי היא מילת מפתח, שהיא המילה אחריות. השאלה, הסיפור של הציבור החרדי, זה עד כמה אפשר שהם יתחילו לקבל אחריות לא רק על הקהילות הפנימיות שלהם, במובן התורני, במובן של הישיבות, במובן של המוסדות לימוד וכך הלאה, אלא על המדינה. כי ככל
החלק של הציבור החרדי הולך וגדל בתוך האוכלוסייה הכללית, אז אין מנוס שהציבור החרדי חייב לקבל אחריות לא רק על עצמו, גם על עצמו, אבל גם על המדינה כולה. אתה מזכיר פה את המילה אחריות, אז בוא נדבר על הפיל הלבן או הירוק, החקי בחדר, בסדר? מה ביחס לשירות צבאי ולאומי? האם זה משהו שיכול להמשיך להתקיים גם מול התחזיות שראינו פה, הדמוגרפיות, שציבור מסוים לא נוטל חלק באופן משמעותי, נגיד ככה, בעניין הזה, ואני אשמח לשמוע גם את ההתייחסות שלך כמובן לעניין הזה, חברת הכנסת ינקלביץ'. אתה מדבר על אחריות, אז השאלה איפה בהקשר הזה? אז מצוין, אני אשמח לדבר. קודם כל, בנוגע לאפשרות קיום וכדומה, זו שאלה שצריכים להפנות למומחים צבאיים. לא כל האנשי הצבא מסכימים שרוצים את החרדים, לפחות כיום, בצבא. זה גורם ללא מעט חיכוכים ולא מעט מתחים. אבל יש פה שני חלקים של השאלה. יש חלק אחד שהוא החלק המוסרי. על החלק המוסרי אין לי תשובה. זה אחד המחירים הבולטים, המרכזיים, המכריעים בכל הסיבור של ההתפלות החרדית, וזו בעיה חרפה, אפשר לומר את זה. זו בעיה מוסרית במעלה הראשונה. אבל העובדה שמדובר בבעיה מוסרית לא תפתור לנו את המתח התמידי בין השאלה של ההתפדלות לשאלה של האחריות. עכשיו, אם יש לנו שאלה של התפדלות שהיא רלוונטית גם לאקדמיה וגם ליציאה לעבודה וגם ללימודי ליבה וכל הדברים האלו, אז קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, יש לנו שאלה של התפדלות כאשר מדובר על הצבא שבן גוריון אומר בפה מלא, וזה נכון במידה רבה גם היום, שפה מדובר בקור ההיתוך הרשמי של המדינה ליצור את הישראלי החדש, את התרבות החדשה, את הזהות החדשה של היהודי הישראלי, שהעולם החרדי אומר, עם כל הכבוד, אנחנו איתכם, אנחנו חלק מעם ישראל, חלק מהמדינה, אבל לא חלק מהפרויקט הזה. והנרטיב הזה הוא קיים באופן מאוד חזק עד היום. אם מדובר פה על אגף תקציבים, אז ישבתי לא מזמן עם בכיר באגף תקציבים, הוא אומר מבחינתנו, הפתרון הכי טוב, ואני מבין שציבורית, לא קל שזה יעבור, הוא שאל אותי, אם זה יעבור מהצד החרדי, אמרתי, מהצד החרדי, יכול להיות שיש מורכבות, אבל זה יעבור, hands down, בלי ספק זה יעבור, אבל פתרון הכי טוב, מה שהם רצו לעשות, זה לפתור לחלוטין את הציבור החרדי מגיוס צבאי. זה יאפשר לצעיר בין ה-20, 21, 22, 23, לצאת לעבוד, שלא יהיה לו את החסם הכי משמעותי היום לאדם צעיר, לצאת לעבוד מהמגזר החרדי, שהוא יוכל להשתתף במדינת ישראל, באמת להרגיש את עצמו, את התחושה הזאת של הנטל, האחריות לכל הפחות במובן הכלכלי, והילדים כבר יתמודדו עם השאלה של השירות הצבאי. זה לא יפתור לנו את השאלה המוסרית. את זה, זה צפרדע שלא קל לבלוע, וגם בשבילי זה לא קל לבלוע, אבל זה קיים. וצריכים להיות פרגמטיים ופרקטיים גם בסוגיה הזאת, כאשר הדיבורים פה, שהם לדעתי העיקריים, זה העתיד הכלכלי של כולנו. אני אתייחס לזה ממש בקצרה. אני חושבת שזה דיון שונה. הדיון הכלכלי הוא דיון מאוד חשוב. אני חושבת שעוד פעם, זה האינטרס הלאומי שלנו שהחבר'ה החרדים ישתלבו בכלכלה. הצבא זה דיון אחר, ובאמת אם חרדי בסוף נכנס לצבא נכנס חרדי לצבא ויוצא מהצבא חרדי, אז אני חושבת שחלק מהתהליך הצבאי הוא חלק חשוב בחברה הישראלית. גם ראינו שבתקופתו של בוגי יעלון כשר ביטחון ובני גנץ כרמטכ"ל, באמת כשהתחילו להקים את כל הפלוגות היהודיות, אז אנחנו באמת רואים שגם הגיוס עלה, וגם חבר'ה חרדים שהתגייסו כחרדים ויצאו כחרדים, ואני חושבת שהבינו שמי שתורתו אומנותו, אז תורתו אומנותו, אבל מי שלא, אכן צריך להתגייס, ובסופו של דבר היה תהליך מבורך בחברה החרדית. אני לא חושבת שיש לגבי הדבר הזה ספקות. וזה שאנחנו צריכים לעזור לחברה הישראלית להיות חלק יצרני אפקטיבי לחברה החרדית, להיות חלק יצרני ואפקטיבי, וחלק ממנו הוא גם התהליך הצבאי. אני חושבת שאין דיון לגבי הדבר הזה. את בעניין הזה, כחברת כנסת בכחול לבן, רואה עין בעין עם התפיסה, נגיד ככה, של מובילי המפלגה בהקשר הזה של גיוס חרדים? תראה, מובילי המפלגה אומרים בצורה מאוד ברורה, אנחנו בעד לשלב את החרדים בצורה כזאת שייכנס חרדי ויצא חרדי. אני גם חושבת שאצלנו יש רפורמה מאוד מעניינת, שאני מקווה שבעתיד תצא לפועל, וזו באמת רפורמה שבסופו של דבר הצבא יאפשר גם לאוכלוסיות המיעוטים לתת את חלקם בצבא, והצבא יחולק, הצבא יהיה בו חלק באמת צבאי שיתעסק בביטחון, וחלק שגם יתעסק בשירות, בין אם זה בשירות אזרחי נקרא לזה, או בשירות לתועלת מדינת ישראל, באפיקים שבו הוא יוכל להיות אפקטיבי מספיק. אני חושבת שזו רפורמה מבורכת. אני רק אגיב במילה אחת לדברי חברת הכנסת.
אני חושב שאין בעיה עקרונית שאדם שנכנס לצבא יישאר חרדי עד סוף שירותו, ודאי כיום, זה לא דבר שהוא מן הנמנע, אבל כמו שאנחנו רואים, זה לא, בינתיים זה לא מתרומם, לא במישור הצבאי וגם במישור של השירות הלאומי, זה לא פועל, זה לא עובד, והמדינה שופכת המון המון כספים, מיליוני שקלים, אם לא מיליארדי שקלים, גם בנושא הצבאי, גם בשירות לאומי, גם בהשכלה גבוהה, ראינו לאחרונה את הדוח של מבקר המדינה בנוגע להשכלה גבוהה, וגם בעוד תחומים, פשוט שופכת כסף ומקבלת ROI, כאילו rate of כן, התשואה מול התפוקה, מול התשואה שפשוט כלום, מקבלת על ההשקעה העצומה הזו, התוצאות המחומות. אז לאן אתה חותר, שזה צריך לבוא מבפנים, מתוך הציבור החרדי? מה שצריכים לעשות זה לאפשר כמה שיותר את היזמות הפרטית מתוך הציבור החרדי, גם בהשכלה, גם בתעסוקה שהיא לא בהכרח כרוכה בהשכלה גבוהה, גם בלימודי ליבה, גם בצבא, לפי מה שהחרדים מעוניינים, והם כן מעוניינים, יש הרבה מאוד עניין בתוך עולם החרדי, שכן מעוניינים לקחת אחריות על עצמם קודם וגם על המדינה, על המדינה לאפשר את זה, לא להגות במגדל השם כל מיני תוכניות שבסך הכל זה בזבוז משאבים ענק, אלא לאפשר את זה מבפנים. מה שבעצם אני חושבת שהוא אומר זה שצריך להעניק כלים משמעותיים, לאפשר ולהעניק כלים לחברה החרדית ולא למנוע מהם. כן, הדברים אמרו גם מקודם הדברים שלך, אני רוצה לפנות אליך, יצחק רזדיאל, מנהל מגזרים ייחודיים בבנק לאומי. חלק מהסוגיה של ההשתלבות של המגזרים, זה קשורה מאוד לרצון גם מצד מעסיקים, ליצור גיוון תעסוקתי. אני רוצה לשאול אותך, אצלכם הבנק, מי שממונה באמת על המגזרים בבנק, מה נעשה בתחום הזה בבנק מבחינת שילוב של עובדים בחברה החרדית, עובדים בחברה הערבית, איפה זה בא לידי ביטוי אצלכם? צהריים טובים. אז באמת השאלה הכי מתבקשת, שמה צריך פונקציה של מנהל מגזרים. ואנחנו בלאומי הבנו ומבינים עוד היום שאומנם כל אוכלוסייה צריכה לצרוך את שירותי הבנקאות המתקדמים ביותר שלה, אבל ששירותי הבנקאות יתאימו לאוכלוסייה, מבלי לשנות שום דבר, לא באמונה שלה ולא בהתנהגויות שלה ולא בסביבה הטבעית שלה. אז אם ניכנס פנימה אל עובדי הבנק, אז לצורך העניין יש לנו קרוב ל-40 מנהלי סניפים בחברה הערבית, אנחנו פרוסים בפריסה המקסימלית ביותר בחברה הערבית, מצד שני יש לנו בירושלים מרכז בנקאות שמטפל בכל הלקוחות הפרטיים, שמאויש ברובו בעובדים מתוך החברה החרדית שנכנסים אחר כך לתוך מערך הסניפים. לדוגמה, אם נדבר על נושא הדיגיטל, שאנחנו בנק שמתמחה בדיגיטל, אז השינוי הכי גדול בין החברה הערבית לחברה החרדית, שהחברה הערבית מאוד מאוד נגישה לדיגיטל, אבל פחות מבוצעת פעולות בדיגיטל. לעומת זה, החברה החרדית מאוד דיגיטלית, אבל פחות נגישה לדיגיטל. ולכן היינו צריכים למצוא דרכים איך להתגבר על הפערים האלה. ואז הוספנו לצורך עניין דיילי דיגיטל בחברה הערבית, על מנת שיעבירו את האנשים את הגשר, ייתנו להם את הגשר לעבור לפעילות הדיגיטלית, ולעומת זה בחברה החרדית היינו צריכים להנגיש את המכשירים הדיגיטליים, לתת יותר עמדות אינטרנט בתוך הסניפים, או לתת מכשירים אוטומטיים שאנשים יותר יעבדו איתם. גם בנושא המוצרים שלנו, אנחנו עובדים היום הרבה יותר ממוקדים לאוכלוסיות, אם בחברה הערבית היום יש בעיה של נגישות לקבלת משכנתאות, אז אנחנו ניתן הלוואות משפחה לבנייה של בתים, ובחברה החרדית אנחנו ניתן הלוואות לזוגות שמתחתנים או להורים שמחתנים, וכך למעשה אנחנו נותנים את כל הבנקאות הדיגיטלית והאיכותית ביותר לכלל האוכלוסייה. אם אנחנו זוכים בימים של פעם, היו מותגים שהיו מותגים קשרים למאדרין, או בנקים שהיו בנקים יהודים למגזרים, אנחנו חושבים שאנחנו צריכים לתת את המותג לאומי כמותג גדול לכלל האוכלוסייה, לתת לנו את כל השירותים תוך התאמות מסוימות לאוכלוסיות הספציפיות, ואני חושב שאנחנו עושים את זה באמת בצורה איכותית ביותר. זה לגבי לקוחות יותר. אני רוצה לשמוע יותר מבחינת שילוב בתעסוקה, ופה ידידי רסול סיפר לי בעניין הזה, נכון? שבהקשר של, אני מרשה לצטט אותך. אותם יאמר, יש להם יושב ראש דירקטוריון ערבי. אבל מעל מנהלי סניפים אני לא בטוח. אז זהו, אני רוצה שיתייחס לעניין הזה, חוץ ממנהלי סניפים, במטה, במקומות יותר בכירים. סגן ראש החטיבה הבנקאית, קוראים לו מוחמד אוואד, גר בטירה או בטייבה, יש מנהל אזור צפון, מנהלים, כולל גם מהחברה הערבית וגם מהחברה החרדית. לא, אתה רוצה שאני אגיב? פעם לאמי פלמור, מנכלית משרד המשפטים הקודם, אני מאוד מעריך אותה ואוהב אותה, אבל פעם היה לה שם
של של בחור מהייעוץ וחקיקה, שכל פעם שנפגשנו איתה אמרה יש לי תנדים ויש לי תנדים. אני מקווה שלא תכעס אליי על הדוגמה הזאת. ואז אני אומר להם, בדרגע שאת תשכחי את השמות של הערבים שלך, אני יכול להאמין שיש לך את הייצוג העולם המתאים. אני חושב שזה הסיפור. בסוף אנחנו לא רוצים להיות, כמו שאני אמר, אני לא רוצה להיות הערבי של הוועידה הזאת, אני לא רוצה להיות, פעם היית הערבי של התאחדות הסטודנטים והערבי של המל"ג וכו' וכו'. וזה לא המקום הנוח. אני חושב שיש לנו פוטנציאל ויש לנו חבר'ה צעירים אדירים וטובים ומצוינים ומצטיינים, שגם הם יכולים להוביל את עצמם. בנושא הבנקאות לא הייתי דווקא נכנס לזה, אבל אם פתחנו את הנושא, אני חושב שהסכנה הגדולה והפחד הגדול שאנחנו מתמודדים איתם היום בחברה הערבית זה סוגיית הביטחון האישי. שם מתנהלת מערכת בנקאות שלימה, אגב, שהיא גדולה מכל סדרי הגודל של המחזורים של הבנקים, כל הבנקים בישראל במה שקורה בחברה הערבית, ושם צריך לתת את הטיפול המאוד מאוד עמוק. הבנקים הם שותפים והם חלק מהפתרון, כמו שבנק ישראל צריך להירתם למשימה. אני מקווה שאול מרידור דיבר על החלטת הממשלה, אבל אני חושב שגם שם תעלה הסוגיה הזאת, אבל אני חושב שיש פה פחד, וכן, ואם ירשה לה, אני אתייחס לעוד נקודה. יש מין דבר כזה שבסוף החברה שלי היום מתמודדת עם המצרך הבסיסי ביותר בעולם, שזה הביטחון האישי. ובתוכה נוצרים עוד ועוד פערים. אני מגיע, אני לא ממש פריבילגית, עשיתי בתחום הזה, הייתי קצת מאוים, אבל אני נמנע לקבוצה מאוד פריבילגית, כן? חזקה, מלומדת, משכילה, ועובדת ומשתלבת, אבל הרוב המוחלט של החברה שלי לא נמצא במקום שאני בו נמצא. 50% מתחת לקו העוני, אבל זה לא כל הסיפור. הפערים בינינו גדלים במקום שיהיו, במקום שנסגור אותם. אגב, הגרף הזה אפשר להביא אותו לתוך החברה הערבית ולראות את המגומות בתוכו, ואני חושב שכאן נמצאת הסכנה הגדולה. אני מקווה מאוד שבשנים הקרובות אנחנו נצא ממה שנקרא מעגל האלימות ופשיעה, שבחלקו ב-60% באחריות המדינה וב-40% הוא באחריות החברה הערבית. אבל אני חושב ששילוב ידיים שקורה לפחות בחודשים האחרונים, לצערי, זה קרה אחרי 1,400 קורבנות בעשור וחצי האחרונות, רק עכשיו אנחנו מתחילים לראות את השותפות הזאת. אני מקווה שבשנים הקרובות אנחנו נראה מציאות קצת שונה במודל הזה, לא רק אגב בבנקאות ובמערכת בהשתלבות התעסוקתית. פעם אני שואל את השאלה, ב-2009 כשאני הייתי בהתאחדות היינו 270 מהנדסים ערבים בהייטק, היום מתקרבים ל-3,600 מהנדסים ערבים בהייטק, זו קפיצה אדירה. המשימה שלי זה לבנות את פורום המהנדסים של ההייטק בערבית ולגרום להם להחזיר בחזרה לחברה הזאת שצמחו ממנה, ואנחנו עושים את זה, יש לנו 3-4 פורומים לפחות. הצד השני נותר על איך אנחנו גם משנים את המשפעים על המדיניות ומשנים גם את התפיסת האזרח הערבי, כי אזרח ערבי מצוין ופלסטיני יכול להיות גם מצוין, אבל גם ישראלי מצוין, וזה האתגר המשמעותי בעיניי. בסוף, בשנה האחרונה, ובזה אני מסיים, בשנה האחרונה יצא לי להתעסק בפתרונות ניקוז למי גשמים. עולם מעניין, שונה ומשונה לקשור בעריכת דין. ואחד הדברים שלמדתי, אני חושב טוב מאוד, שבסוף גם הטבע וגם הגיאוגרפיה כנראה הולכים לנצח את כולנו. בפועל, דה פקטו, הם מנצחים את כולנו, ואני חושב שזה, בסופו של דבר, במיוחד לקהל הזה, אני חושב שזה גם העתיד שיבוא. אני מתנצל רגע, אבל שאני חייב להעיר איזו הערה, שקשה לי מאוד בתור בן אדם, ואני בן אדם דתי, ואני יועץ ראש העיר לענייני מזרח ירושלים, שאנחנו מסתכלים רק הסתכלות רק על הכסף, מה מדינת ישראל הולכת לקבל, או מה מכל המגזרים המיעוטיים, מה אנחנו מרוויחים בכסף. אני חושב שזה בעיה ערכית אמיתית, ואני שם את זה פה. חבר'ה, זה מפחיד אותי. אני יודע שכסף יכול לעשות הרבה, הרבה, הרבה בעיות בחיים. אני מסתכל על זה ואני אומר לכם, במזרח ירושלים היום יש 350 אלף תושבים. זו העיר הרביעית בגודלה בישראל, תסתכלו עליהם, תבינו את הגודל, זה לא איזה משהו שאנחנו מדברים עכשיו על איזה 10,000 איש, 350 אלף איש, ואני לא רוצה להסתכל עליהם רק בהסתכלות של כסף, מה אני מקבל, מה אני מרוויח. אני רוצה להסתכל על זה בצורה ערכית, אני רוצה להסתכל על זה שהם כרגע חלק מאיתנו, ואני צריך לתת להם את השותפות. מחר יהיה תוכנית אחרת, שיחליטו משהו אחר, שיבוא מחר. היום הם חלק מאיתנו, אם אנחנו רוצים, אם אנחנו לא רוצים, אנחנו מסתכלים, צריך להסתכל עליהם כבני אדם. אני רק מבקשת... לגמרי מילה אחרונה של כל אחד מכם. ממש מילה אחרונה, רק לציין בהמשך לדברים שנאמרו פה עכשיו, שאנחנו חייבים לומר, אנחנו מדברים פה על אוכלוסיות מיעוטים, ויש פה נציג ערבי ויש פה נציגים חרדים, אבל חייבים לומר שהמיעוטים במדינת ישראל, יש בהם דרוזים, בדואים, יש בהם בני עולים, יש בני העדה האתיופית, שבסופו של דבר הם לא המיינסטרים, ומתייחסים אליהם כאל מיעוטים, והחוכמה והתבונה שלנו תהיה באמת לטובת האוכלוסייה הישראלית, זה להתחיל
להתחיל להסתכל עליהם במבט של חלק, להפסיק להשתמש במילה מגזר, זה קשה, אבל הם לא גזורים משום מקום, הם חלק מציבורים, והם ציבורים לגמרי שוויוניים בחברה הישראלית. ברגע שנעשה את הסוויץ' הזה, אני חושבת שהכל יראה אחרת. מילה שלך, הרב פפר. אז גם מילה אחרונה שלי, ואני רוצה להתכתב עם מה שנאמר פה, אבל מזווית אחרת, זווית באמת פנים חרדית, אומרת הדבר הבא, אנחנו נוטים באמת להתמקד בצד הכלכלי, הוא סופר חשוב, וגם השירות הצבאי זה חשוב, וכל הסוגיות האלה חשובות. אבל בסופו של יום, מה שבאמת חשוב לנו פה, במדינת ישראל, זה ההגדרה, מה אנחנו פה? אנחנו מדינת הלאום של העם היהודי. ככל שלא נצליח לשלב את העולם החרדי בתוך הפרויקט הזה של מדינת ישראל, בתור מדינת הלאום של העם היהודי, אז איפה העתיד שלנו? אנחנו צריכים להפסיק לקרוא לחרדים חברת מיעוט. אנחנו לא מיעוט, זה מעליב אותי לקרוא למיעוט. אני חלק מהמדינה, המדינה היא שלי כמו שלכם. אני גאה במדינה, הספרים בבית שלי הם ספרים של המדינה, החינוך של הילדים שלי הוא החינוך הזה, והלוואי שבאמת כולנו ניקח את האחריות המשותפת הזאת של מדינת הלאום, של עם ישראל, ונלך איתו קדימה כולנו ביחד. תודה רבה, אנחנו נסיים עם הדברים הנוקבים האלה. אני רוצה להודות לכל משתתפי הפאנל, חברת הכנסת תומר ינקלביץ', עורך דין רסול סעדה, עורך דין הרב יהושע פפר, אורי יקיר ויצחק חסדיאל. תודה רבה לכם, והמשך כנס מוצלח.